22 במאי, עוד לפני 6 בבוקר. השמש עוד לא עלתה, יום אביך, אבל נהדר לצילומים. אז הגעתי למצפה אורי, בעיקול השני על כביש 7212. רואים? הולכת לראות מה אפשר לעשות. אז הנה, מכאן יש מעבר מהצד. אני עוברת. יש דרך חסימה. עכשיו, אני לא ירד למטה, בגלל שאין כאן שום דרך. שום דרך לרדת לאנשים בלי מקל. כי פארק הכרמל לא מוכן שיעשו כאן אפילו לא דרך קלה, מעץ, משהו, אבל אם לא בנייה, משהו שאפשר יהיה לעשות, כמו שכתוב בשלט הזה. מצפה לצעירים, למבוגרים, הירידה מסוכנת, רט"ג למה. כן, בהחלט רט"ג למה. אז רק נהנה מהדבר הזה. אתם רואים כמו שזה מסוכן פה? את הצמחייה ניקו פה. הייתה כאן המון צמחייה. אז זה ידעו לעשות. רט"ג. אבל לעשות כאן דרך, כמו שצריך, שאני אוכל לרדת, לא, לא עשו. נכון? כמו שאמרתי, מצפה למבוגרים בלבד. בכלל, יש כאן בעיה במקום הזה, שמגיעים לכאן, של תינופת, מגיעים לכאן כל מיני אנשים ומשתמשים במקום הזה. כשהצלחתי לרדת עם מקל, ראיתי סמים, ראיתי בקבוקים, ראיתי אוכל. זה בסדר מבחינת רט"ג. אבל כשאנשים מבוגרים ישבו שם והגשו, זה לא טוב. אז הנה עלייה. טוב, לא כל כך נקי, אני אנקה אחרי זה. כי למה שינקו? ומה אני רואה פה? חסמו את הדרך. למה שאלה לא יחסמו? חסמו את הדרך לפרות. כי אדמת ארץ ישראל מיועדת לפרנסה, הטבע שלנו, כן? זה פארק הכרמל, מיועד לפרנסה ולא מיועד למטיילים. כי הפרות יותר חשובות. עכשיו, בהרבה מקומות בארץ יש מעברים למטיילים. אבל פה אין. תראו מה עשו פה. קשור את זה פה כמו אני לא יודעת מה. טוב, אז לא נמשיך הלאה. זו דרך שהייתי נוהגת לטייל בה, יפהפייה. נוף נהדר וצמחייה מדהימה. כאן מלא מלא צבעונים קלניות. אבל למה שנהנה מזה? אז עם הגועל נפש של השביל, עד כאן הגענו. מה שאתם רואים כאן, פה היה פעם דיר בשנים. הנה, פה יכלו לעשות מעבר. זו ירידה קטנה. יכלו לעשות מעבר. הרסו את זה עם הדרך שסללו. הנה רואים אגם אחד, בתוך פארק האגמים שיהיה. אנחנו רואים פה, אני שם מצלמת מעל הגדר המכוערת הזאת, כביש 705 שעולה לאוניברסיטה, רואים שם את המגדל. בשקע רואים ארבעה מגדלים, זה רחוב התאנה, שייך לנשר. אלה מגדלי רחוב דוחפת. וגבעת נשר, פה לא רואים אם מוסתרת על העצים, הייתי רואה. הייתי יכולה לרדת למטה, אבל זה מסוכן לי מדי. הנה קצת רואים פה. במעצים. המצפור אורי, זה זכרו של אורי בינמו.
שנהרג ב-2005 כשהגן בגופו כנגד מחבלים באזור ג'נין. הנה פה רואים מוצץ את גבעת נשר, גדל בגבעת נשר, זו התמונה שלו. מה כתוב בה? אני לא רואה מפה, כתוב מצפה אורי. למה כתוב? כי זה רחוק וזה שחור.